אני רוצה רק שנייה אחת. אני רוצה קודם כל לשלוח מפה בשם כולנו השתתפות בצער משפחות הנרצחים. מוקדם יותר היום בחווארה, יהיה זכרם ברוך. אני קורא מכאן המתיישבים, כמו לכוחות הביטחון, לטפל בזה. הם ישיגו את הרוצחים, הם יבואו איתם חשבון. הם לא ייבלטו מידם הארוכה של צער ושל השבה. עכשיו תניפו את הדגלים גבוה. זה הדגל של אהבת ישראל, זה הדגל של האנשים שלא מוכנים לוותר. אנחנו גמרנו להיות פראיירים, אנחנו לא חיים במדינה הזאת רק כדי לשלם מיסים ולשלוח את הילדים שלנו לצבא. זו הבחירה שעומדת בפנינו, בין הרוב הישראלי אוהבי הארץ לבין מיעוט קיצוני ומסוכן שהשתלט על הממשלה מבפנים, חבורה משיחית, אלימה, שרוצה לפרק אותנו. החבורה הזו מצאה עכשיו לעצמה אויב חדש. אחרי שהם הכריזו מלחמה על המשטרה ועל הפרקליטות ועל בית המשפט העליון, עכשיו הם מפרקים את הקונצנזוס הישראלי האחרון, צבא הגנה לישראל, הרמטכ"ל, מפקדי צה"ל, טובי הלוחמים שלנו. אני מיניתי את הרצי הלוי לרמטכ"ל. מיניתי אותו כי הוא הקצין הכי טוב בצה"ל, כי הוא לוחם, כי הוא אסטרטג, אבל גם מיניתי אותו כי ידעתי שהוא תמיד יגיד לנו את האמת, גם כשהיא לא נוחה, גם אם לא נרצה לשמוע אותה. הממשלה הזו יצאה להתקפה עליו כי היא שונאת את האמת. הממשלה הזו לא רוצה לשמוע את האמת, אבל לא תהיה לה ברירה. הבעיה היא לא הכשירות של צה"ל, הבעיה היא הכשירות של נתניהו. זו ממשלה שתוקפת את אזרחיה, ממשלה שתוקפת את המדינה. לפני 7 חודשים, זה נראה כמו נצח, אבל זה רק 7 חודשים, העברתי להם מדינה משגשגת, בטוחה, מקובלת בעולם. ב7 חודשים הם הביאו אותנו להתרסקות גמורה. זו התקפה בכל החזיתות. יריב לוין אחראי על ריסוק המערכת המשפטית, שלמה קרעי אחראי לפירוק התקשורת החופשית ושכל המסכים שלנו יראו כמו ערוץ 14, אמסלם אחראי לשעבד את החברות הממשלתיות לג'ובים מושחתים ולמכרזים תפורים. בן גביר מנסה, כן, בושה. המיליציה הפרטית של השלטון, בסמוטריץ' השר הממונה על צה"ל ביהודה ושומרון חוגג שריפות של כפרים ומגן על מחבלים שעושים פוגרומים בחפים מפשע. ומעל הכל המפלגות החרדיות הפסיקו להתבייש, עומדים על המקפצה, אומרים לנו: הילדים שלכם ילכו לצבא, הילדים שלכם יסכנו את חייהם, הילדים שלנו יישארו בטוחים בישיבות ועוד יקבלו על זה כסף. זה מחלחל. זה מחלחל למטה. זה מחלחל לתוך המדינה, לילדות שלנו, שמפחדות לעלות לאוטובוס במכנסיים קצרים, לנשים שיודעות שתקרת הזכוכית חזרה, להט"בים שמספר ההתקפות האלימות עליהם הולך ועולה, חילונים שרוצים לקחת את הילדים שלהם למעיינות. תראו מה הולך פה. הכלכלה בהתפרקות, כל המחירים עולים, המשכנתאות זינקו, מספר הנרצחים מטרור, כולל ביממה הזו, יותר מכפול.
מספר הנרצחים מפשיעה יותר מכפול. איך אפשר לחולל כל כך הרבה נזקים בכל כך מעט זמן? הייתה להם תוכנית סדורה להעביר את המהפכה המשטרית בכך כמה חודשים, לעשות בליץ ב-200 קמ"ש ולגמור את זה. היה רק דבר אחד שהם לא לקחו בחשבון. אתם. הם לא לקחו בחשבון את הנחישות שלכם, את המחויבות שלכם. אם אתם לא הייתם יוצאים לרחובות, מדינת ישראל כבר לא הייתה דמוקרטיה. האסון כבר היה מתרחש. אני יודע שזה קשה. עוד שבוע ועוד שבוע, עוד שבת ועוד שבת, אני יודע שזה קשה, אבל אנחנו נמשיך עד שהם לא יהיו שם. אנשים שואלים אותי כל הזמן, אבל מה התוכנית? אני לפני שאני אגיד לכם מה התוכנית, אני רוצה להגיד לכם מה ראיתי. לפני שעברה עילת הסבירות, ניהלתי את המסע ומתן. הרבה אנשים לא אהבו את זה, גם פה, גם במחאה. אבל האמנתי ואני עדיין מאמין שזו הייתה חובתי לנסות לצמצם את הנזק. זה לא הצליח כי אין עם מי לדבר. מה שראיתי בזמן הזה זו ממשלה מפורקת מבפנים. יותר משהם שונאים אותנו, הם שונאים אחד את השני. לא מסוגלים להחליט כלום, לנתניהו אין שליטה בכלום, כל העסק לא עובד. זו ממשלה לא מתפקדת והיא צריכה ללכת הביתה. זו התוכנית, לא להאמין בניסים שלא יקרו, לא ללכת לאחדות מזויפת שתשבור את עמוד השדרה המוסרי שלנו, להיאבק בהם עד שהם ילכו, לא למצמץ, לא להציל אותם מעצמם, להילחם עד שהממשלה הזאת תיפול. הממשלה הזאת תיפול ואנחנו נלך לבחירות ומשם נחזור עם ממשלת אחדות אמיתית, ממשלה הגונה, לא מושחתת, לא רעילה, שתתחיל לרפא את הפצעים של מדינת ישראל, ושהתפקיד הראשון שלה יהיה לכתוב חוקה למדינת ישראל. האנשים האלה שעומדים שם ומנסים להפריע לנו צריכים לדעת ששינוי מגיע כשאנשים מחליטים לא לוותר, כשמחליטים להתייצב מול השקרים, מול האלימות, ולהגיד התקווה תנצח, האמת תנצח, הרוב הישראלי ינצח. שאומרים לממשלה, אנחנו לא נוותר על המדינה שלנו, אנחנו לא נוותר על הציונות, אנחנו לעולם, לעולם לא נוותר על העתיד של הילדים שלנו. הקריות, אתם אלופי העולם, אין עליכם.